אנחנו נמצאים עכשיו בפרויקט של הייעור הביטחוני בצמוד לכפר עזה, בעוטף עזה, שנמצא משהו כמו קילומטר מהגבול עם רצועת עזה. הפרויקט הזה של הייעור הביטחוני התחיל בעקבות ירי של טיל שירה חמאס על אוטובוס ילדים. בעקבות האירוע הזה והמוות של הילד, הצבא פנה לקרן הקיימת להתחיל את מה שנקרא פרויקט הייעור הביטחוני. פרויקט היערות מסביב לבאר שבע, שבתוכם אפשר לכלול את יער נחל השן, יער משמר הנגב ויערות נוספים, נועדו למעשה ליצור ריאה ירוקה מסביב לבאר שבע, כשכל המטרה של הריאה הירוקה הזאת זה ליצור איזשהו מין חיץ אקולוגי שמונע מכל האבק של המדבר להגיע לבאר שבע. הקרן הקיימת במהלך עשרות שנים נוטעת בתוך הערוצים האלה, כשהמטרה של הנטיעה הזאת היא למנוע סחף של קרקע, למנוע אירוזיה בקרקע הלסית שנמצאת פה באזור הנגב. כל מגוון הפעולות הרחב הזה לא יכולים להתקיים ללא התרומה של קהילות כמו קהילת שוודיה. בלי העזרה שלהם היינו נמצאים במקום אחר לגמרי. היום אנחנו יכולים להגיד שאנחנו יכולים להסתכל על העתיד בצורה הרבה יותר ברורה, הרבה יותר טובה ומקצועית. הרחבת האתר צריף בן גוריון התאפשרה לנו בזכות הפיתוח הסביבתי שנעשה כאן באתר בתרומת קרן קיימת לישראל שוודיה. בשנת 2015 הקמנו תערוכות אינטראקטיביות שמאפשרות לקהל המבקרים להכיר את האישיות של בן גוריון, את המנהיגות שלו, להכיר את חזון הנגב שלו וגם לבחון אותו ביחס לימינו אנו. וקרן קיימת לישראל תרמה לפיתוח האזור, השטח, השבילים, הקמת השילוט, לקראת פרויקט הגינון הנרחב שעשינו כאן באתר. פארק הפאמפטרק בעצם הוקם לפני כשנה וחצי בשיתוף קק"ל ישראל ובתרומה נדיבה של קק"ל שוודיה, וכמובן בשיתוף המועצה המקומית מצפה רמון. אז הפאמפרק בעצם מהווה נקודת מפגש למגוון הקהילתי במצפה רמון, חילונים, דתיים, מבוגרים, צעירים, מכל הסוגים, מכל המינים, ומוזמנים גם אתם להגיע ולבקר. אנחנו נמצאים בצוקים. מאחוריי נמצאת הטרסה, המרפסת או המצפור, שהיא מהווה חלק מהתשתיות התיירותיות שנתרמו לפה על ידי קק"ל שוודיה. טיילת ונקודת התצפית מצויה בכניסה ליישוב, וזו פינה שבהחלט משמשת הן את הנוער והורים, ילדים קטנים שנהנים פה משירותי ההצללה והנוף המרהיב שנפרס להם לכיוון מזרח, לכיוון ירדן. אנחנו נמצאים עכשיו בשכונת גילו בירושלים, באחד מהפרויקטים המיוחדים מאוד שקרן קיימת ביצעה. בשנים האחרונות קרן קיימת משקיעה הרבה מאוד משאבים בהקמה של פרויקטים לקהילות, במיוחד לאוכלוסיות עם צרכים מיוחדים. בית הילד זה אחת הדוגמאות שהקק"ל פיתחה ריאה ירוקה שלמעשה הייתה מזבלה, שטח נטוש בפאתי המוסד הנפלא הזה, בית הילד, והפכה אותו לפינת חן ירוקה לרווחת הילדים. בשם הילדים ובשם קרן קיימת והנהלת בית הילד, אנחנו מודים מאוד לקק"ל שוודיה על היכולת להקים את גן המשחקים הנפלא הזה לילדים של בית הילד. אנחנו נמצאים כאן ביער צורעה למרגלות הרי ירושלים. אנחנו מתקשרים אל הסיפור המקראי של שמשון וכל הקורות אותו, והסיפור המקראי הזה מתורגם למקום הזה על ידי בניית פרויקט שמראה אבני דרך בחייו של שמשון. יש כאן מרכז הוקרה לתרומות משוודיה, והיער הזה משלב
גם הימצאות בשטח וגם ראייה אומנותית של האלמנטים שהוצבו כאן בסביבה.